מעולה לילדים, יש לכם פה אטרקציה בתוך המלון, משפחות, סרטון הזה בשבילכם. 30 מלונות ב-30 ימים, Day 8, אמרי צ'וונג. טוב, אז זה החדר דילקס פול ויו. בעצם במלון אמרי יש לנו 12 קטגוריות בסך הכל. זה מלון שיש בו הרבה אפשרויות. יש פה גם חדרים מקושרים, יש פה חדרים גדולים, יש פה חדרים שהם פחות, הם מתאימים לכולם, לזוגות, משפחות עם ילדים. למשל, החדר הזה יכול להתאים גם לזוג, וזה גם יכול להתאים לזוג פלוס 2 ילדים. איך זה קורה? בעצם יש לנו פה את המיטה הזוגית, אפשר להפריד את המיטות, אפשר לבקש מיטת קינג, up to you, מה שנוח לכם. ואנחנו מוסיפים פה עוד מיטת יחיד אחת, ואז בעצם ילד אחד על המיטת יחיד, ואם יש לכם ילדים קטנים, הם גם יכולים לחלוק מיטה. מאוד מאוד נוח. בואו תראו בכללי איך נראים החדרים. שאני מגיעה לכזה לקידס קלאב, לאיזשהו פארק מים, כאילו הילד הפנימי שלי אומר לי, שלי, תעזבי הכל, תעזבי את המיקרופון, כנסי למים. טוב, אז בגדול המלון מחולק לשלושה אזורים. יש לנו כמובן את החלק הכי יקר, שהוא הביץ' פרונט. אחריו יש לנו את הטאי וילג', והשלישי זה הסופריור גארדן ווינג. האמת שכל האזורים מעולים, הכל נורא נורא פסטורלי. מה שכן, יש לכם פה אופציה לשני חדרים מקושרים, אפילו 3. כמובן צריך לוודא זמינות, לבדוק מראש, אבל זה מעולה למשפחות גדולות שיש מעל לזוג עם 2 ילדים. טוב, אנחנו כמובן מכירים כבר את הנוהל. אגב, למלון יש מסעדה מעולה בשם פרגו, היא מסעדה איטלקית, היא מאוד מאוד מוכרת, מאוד מאוד מומלצת, היא כמובן פתוחה לכולם, לא רק לאורחי המלון. כמו שאתם מכירים, נוהל זה נוהל, אז אנחנו נבדוק את המנות. יש לנו פה איזשהו סלט קיסר ברולדה, בטורטיה. בואו נטעם אותו. מאוד טעים. האמת איטלקי, כאילו הם יודעים להכין פה, אין מה לעשות. טוב, אז לסיכום, מה דעתי על מלון אמרי צ'וונג? מלון שמדורג 5 כוכבים, הוא ממוקם ממש על הצ'וונג, המיקום שלו מאוד מאוד מרכזי. פה 3 בריכות, 3 אגפים, יש פה ענה כמעט לכל הרכב שתבקשו. מלון מעולה למשפחות עם ילדים, יש פה קידס קלאב, הבריכות פה גדולות ומרווחות, ובקיצור, מבחינתי הדירוג למלון הזה זה 8 מתוך 10. אם אתם רוצים לקבל הצעת מחיר יותר זולה ממה שאתם תמצאו בעצמכם, תגיבו לנו סן שלי, ואנחנו נחזור אליכם בהקדם. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, ולעוד תוכן על תאילנד, אל תשכחו לעקוב אחרינו.